יוסי של חבר. יוסי היקר לי מאוד, מזל טוב וברכות חמות ליום הולדתך ה-80. אין מילים שיכולות להביע עד כמה אני מעריכה מודה על הידידות שלך לאורך כל השנים ועל כל מה שאתה מסמל עבורי ועבור ענת ותמר. אתה ידיד אמת וסלע איתן וחומת מגן עבורנו, תמיד מוכן להקשיב ולעזור ולתמוך. על כל אלה ועוד, אני מודה לך מאוד ומאחלת לך שנים של בריאות טובה והמשך עיסוקים מעניינים ושמחה ונחת מהמשפחה ומהחברים שעוטפים אותך. חיבוק גדול. יוסי, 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 בוא נשב ונדבר. יוסי, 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 איזה יוסי של חבר. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Josko. Happy birthday to you. Say cheers. Cheers! Cheers. Cheers. Cheers! Na zdrowie, za nowo Budini! Cheers. Na zdrowie, Josko. Na zdrowie, Na Josko. zdrowie. Ej. יוסי, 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 בוא נשב ונדבר. יוסי, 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 איזה יוסי של חבר. לא אומרים לי בואי הביתה, תסתלקי או תתלבשי, והדודה לא נשב. מאחל לך יוסף להגיע ל-120. אנחנו חברים כבר 75 שנה, אני צופה ל-75 שנה הבאות. הכל התחילה עם הדודה לילה, היא הכירה בינינו כשהגעת לארץ, מאז נהיית שומר ראשי, ומאוחר יותר אתה הקונסיליארי המשפחתי, אז עוד 75 שנה. תהיה בריא. סרט מצויר. יוסי, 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 בוא נשב ונדבר. יוסי, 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 איזה יוסי של חבר. לא אומרים לי בואי הביתה, תסתלקי או תתלבשי, והדודה לא נשקת. יוסי, יוסי יקר, ברכות מקרב הלב ליום הולדתך. נראה שאתה חוגג אותו, נקווה שתחגוג אותו כבר אחרי המלחמה. בינתיים, כמו שאתם יודעים, אנחנו נמצאים בפריז וכרגע מטיילים בכפר צפונית לפריז, בדרום נורמנדי, ומסתובבים פה באיזה מקום נחמד, בגן חיות נחמד, ורוצים לאחל לך ולליאורה, לכל המשפחה, רק טוב, שנים רבות של בריאות, קודם כל שתיגמר המלחמה, ואחר כך שגם נמשיך לבלות ביחד בבילויים שלנו, במסעדות שלנו, עם הכף שמגיע בטרם כל ארוחה, ונמשיך ככה הרבה שנים. ביי ולהתראות. סרט מצויר. יוסי, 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 בוא נשב ונדבר. יוסי, יוסי, יוסי. יוסי חברנו היקר, מה אברך ובמה תבורך יוסי חברי בן ה-80. דע ש-80 הינו מספר כרונולוגי בלבד, ובשבילי יוסי הנך אותו בחור חמד באמצע שנות ה-20 לחייך, עת נפגשנו לראשונה לפני 50 ויותר שנים. במהלך השנים שחלפו הקמת משפחה לתפארת, משרד משגשג, ומניחה שמימשת את רוב או כל מאווייך. לפניך עוד שנים רבות בהן תוכל לנוח על זרי הדפנה ולקצור את פירות המלכה. מוטי ואני מאחלים לך יוסי יקר, מזל טוב, בריאות, שמחה, שלווה ונחת עד 120 שנה. בידידות ריקי ומוטי, אפריל 2026. יוסי, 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 בוא נשב ונדבר. יוסי, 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 איזה יוסי של חבר.
יוסי, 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 בוא נשב ונדבר. יוסי, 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 איזה יוסי של חבר. יוסי בן דוד יקר ואהוב, ראשון ברשימת ילידי 46 במשפחה. הוכחה ניצחת שיש אביב וחיים מפוארים אחרי המלחמה. נהנות להתרפק ביום הולדתך ה-80 על זיכרונות הילדות בתל ברוך של פעם, הצנועה והמשפחתית, להתפעל וליהנות מפירות ההווה המלבלבים, בנות ונכדים, עדיין באותה פינת רחובות בתל ברוך, ולהסתכל קדימה בציפייה על הדרך הנפרסת הלאה, שאמא שלך עדה סימנה לך ולכולנו רף גבוה של חיות וצלילות, בלי לוותר על אף פיתול ופינה ותחנה תוך כדי תנועה. יחד עם ליאורה, המשפחה וכולנו, המשפחה המורחבת, מרימים כוס לחיים, לבריאות, שפע ושלום. באהבה, נוגה, יעל ותמר. יוסי, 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 בוא נשב ונדבר. יוסי, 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 איזה יוסי יוסי חברי, בגייך לגבורות זה לא סיכום אלא ציון דרך. אנחנו מכירים כבר 58 שנים, חיים שלמים. במהלך השנים צברנו לא מעט חוויות משותפות, בין השאר סעדנו ביחד במאות מסעדות בימי שישי בצהריים, שאת חלקן הכרתי בזכותך. טיילנו יחד בחול ובארץ בהדרכתו של חברנו דודי. לנצח אזכור את סיפור הפרה בלילה בדרך מפורטוגל לספרד. זכיתי לילד חלק מנכדיך ולעקוב אחרי בנותיך בהריונן. מהיכרותי עמך, אני בטוח כי הצלחת במהלך השנים לממש את שאיפותיך וצברת ניסיון חיים עשיר. אני מאחל לנו שנזכה לעוד שנים רבות של פגישות טובות סביב השולחן במסעדה בימי שישי ושיחות פוריות על כל מה שנעשה מסביבנו בארץ. אני מאחל לך עוד שנים רבות של בריאות טובה ביחד עם ליאורה, נחת מהבנות, החתן והנכדים, שתמשיך לנהל את משרדך בסגסוג ובהצלחה. ובשתי מילים, יום הולדת שמח ומזל טוב מליאורה וממני. אנו מאחלים לך בריאות ואריכות ימים, דליה, רפי וכל שבט לימן לדורותיו. יוסי, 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 בוא נשב ונדבר. יוסי, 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 איזה יוסי של חבר. לא אומרים לי בואי הביתה, תסתלקי או תתלבשי, והדוד עליו נשקת ורטוב על הפנים. החבר שלי הוא יפי, הוא חבר על באמת, אבל הוא בכיתה ג' ואני... יוסי, חברנו היקר, היום, במלאת לך 80, אנו לך מכל הלב מאחלים, שתקום כל בוקר עם שיר בלב, כשסביבך תמיד ידיד ואוהב, שתראה ברכה ונחת במעשיך, שתהיה בריא ושבע רצון כל ימיך, שהימים אליך תמיד יחייכו, שהילדים והנכדים יצמחו, יגדלו ויפרחו. מזל טוב ויום הולדת שמח. מאיתנו באהבה, עמי, עדה ושאר המשפחה. יוסי, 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 בוא נשב ונדבר. יוסי, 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 איזה יוסי של חבר. לא אומרים לי בואי הביתה, תסתלקי או תתלבשי, והדוד עליו נשקת ורטוב על הפנים. החבר שלי הוא יפי, הוא חבר על באמת, אבל הוא בכיתה ג' ואני... יוסי היקר, יום הולדת 80 שמח. הגעת לגיל גבורות. אני זוכר את היום שבו הגעתי אליך לראיון עבודה לפני 25 שנים. ומאז אנחנו עובדים יחד. תודה שהיית מורה דרך ומנטור עבורי. אני מאחל לך בריאות ואריכות ימים, נחת ושמחה מהמשפחה, זוגיות מופלאה עם ליאורה היקרה, ועד 120 שנים טובות. וכמסורת המשותפת, אני מרים לכבודך כוס של יין.
מזל טוב יוסי. שמש במרום זורחת, אמא את יוסי בנה שולחת, לך ובקבוק חלב, לך ישר ואל תשכח, יוסי, ילד שלי מוצלח. יוסי בשדרה פוסע, ופתאום אורות עיניו עצוב רצו לפניו, גור כלבים מסכן צולע, הוא חובק בשתי ידיו. אמא מחכה בבית, איפה יוסי אין חלב, אך הנה הילד באים, מה זה? חומץ של כלבלב, מתנה הבאתי לך, אוי לי, ילד שלי מוצלח. שמש במרום זורחת, אמא את יוסי בנה שולחת, לך הבנה לי כיכר לחם חם, אך אל תשכח, יוסי, ילד שלי מוצלח. השדרה אליו קורצת, ותשוב קופצות עיניו, רועשות נוגנות אוזניו, מפוחית קטנה נוצצת, הוא אוסף אל שפתותיו. אמא מחכה בבית, איפה יוסי לחם אין, אך הנה הילד באים, מה זה? יוסי מנגן, מפוחית הבאתי לך, אוי לי, ילד שלי מוצלח. שמש במרום זורחת, אמא את יוסי בנה שולחת, לפחות הווה זיתים, זה הכל, אך אל תשכח, יוסי, ילד שלי מוצלח. Happy birthday, dear Joseph. Happy birthday, dear Joseph.